או מה שנקשר לאתר הזה, ומיד תבינו. אחריי, החלק השני, ידבר הרב דוקטור מתניה בן גדליה, שבכנס מחקרי חברון האחרון, אחד שלפניו, נתן איזושהי תזה מעניינת לגבי גם הזיהוי של האתר הזה וגלגוליו, ואיך בכלל הגיע האתר הזה לזיהוי כאלוני ממרא, ויציג גם כאן את שיטתו עם מחקר חדש לזיהוי שלטענתו נמצא דווקא לא כאן, ומיד תבינו למה. ואחר כך מי שירצה כמובן יוכל לעבור ככה בין הקבוצות. נועם ארנון ייתן פה גם על הפן הארכיאולוגי של המקום, שיש גם עליו מה לשמוע, וזהו פחות או יותר. קודם כל אנחנו נמצאים, מי שהיה איתי באוטובוס שמע, אבל אנחנו נמצאים במרחק, כמו שראיתם, לא גדול מהחרסינה, רמת ממרא. למעשה השער שדרכו יצאנו היה שער הכניסה של כל מי שנסע מכיוון ירושלים או השפלה ורצה להגיע לחרסינה, לקריית ארבע, בעצם עבר דרך הכביש הזה, ממש היה אז קצת יותר צר ממה שהוא היום, פחות מפותח, היה פונה בצומת שנקרא צומת הזכוכית, שנמצאת בכיוון ההוא, צומת גדולה, שבעצם כל מי שהגיע מצפון ומדרום היה עובר דרך הצומת הזאת והיה מחליט לפנות אם לירושלים, באר שבע, אשקלון או קריית ארבע. ואנחנו נמצאים מבחינה, נקרא לזה גיאוגרפית, ככה בין שיא הגובה ביהודה, כן, הר חלחול, 1020 מטר, ועוד איזושהי גבעה ככה שטיפה יותר גבוהה מאיתנו, מה שמכניס את האתר הזה לאיזשהו מין מתחם, נקרא לזה יחסית שקוע ונמוך בגדול מסביבתו. האתר הזה מכונה בפי הערבים רמת אל חליל, זאת אומרת הרמה של חברון, אזור שהוא יחסית גבוה, אנחנו קרובים מאוד לשיא הגובה של האזור של הר חברון, וככה בעצם האתר הזה השתמר כאחד האתרים החשובים המקודשים בחברון בכלל, ואנחנו ננסה טיפה לזכור איך בכלל התגלגל הסיפור הזה לכאן. ככה כאנקדוטה אני רוצה לספר לכם שלפני כשנתיים, לפני שנכנסנו כאן שוב בכניסה לילית, לצערי היו גם כניסות ביום, הייתה פעם אחת שנכנס פה ביום שישי, אבל בוא נאמר כך, אחרי, בעקבות הסכמי אוסלו, הרעיון היה שחלק מהאתרים שנמצאים גם בשטחי H1, בשטחים שאמונים על ביטחונם, בוא נגיד לך, שליטתה של הרשות הפלסטינית, אז על פי ההסכם היו אמורים כמה אתרים להיות מאושרים לכניסה, ואחד מהם זה האתר הזה, אלוני ממרא. לצערנו, כמובן שזה לא יושם, ואנחנו נאלצים כל פעם לתאם את הכניסה לכאן, למרות שעל פי ההסכם זה אתר שהיו אמורים יהודים להיכנס אליו, האתר הזה, עותניאל בן כנז, ישיבת צלבות, ועוד כמה אתרים שנמצאים בתוך חברון עצמה. סיפר לי לפני כשנתיים אריה רוטנברג, המדריך הוותיק שהדריך פה הרבה מאוד פעמים, שזה היה אתר... נמצא פה? כן. איפה הוא? כן. אריה פה? קבוצה שלי? אוקיי. אריה עם הכפר, בני הכפר. אז אריה הדריך פה שנים פה באלוני ממרא, אתר חובה, והוא סיפר לי שתמיד ההדרכה הייתה מחולקת לשניים. במקום הזה היה מדבר על חיי אברהם ושרה והאבות, וכשהוא היה מגיע לחברון, מערת המכפלה, היה מדבר על סוף ימיהם ומותם כאתר חובה. ואז כשהתחילו לדבר על ההסכם, וההסכם הגיע לכלל גמר, והבינו שיותר לא יוכלו לטייל בו ולהביא לפה מבקרים, הוא סיפר לי שהוא כתב על פתק משהו בסגנון של אנחנו עוד נשוב, לקח את הפתק וטמנו פה טופו באחת האבנים, ואם הוא נמצא פה אנחנו נשאל אותו איפה הוא הטמין את הפתק ואם הוא מצא אותו לאחר הזמן. הדבר הזה מזכיר לי שבשנת 1942 זאב וילנאי, זכרו לברכה, מספר שהוא ביקר במערת המכפלה והייתה לו חוויה מאוד מאוד לא נעימה כי לא נתנו לו להגיע מעבר למדרגה השביעית. אז הוא מספר שהוא בתחושה מאוד מאוד קשה לקח פתק וכתב בו תפילה, וככה הוא כותב, אומר, לא הייתה בפי אלא תחינה אחת, ואותה כתבתי על פיסת נייר שדחפתי בחריץ הקיר שמעל המדרגה השישית, וכך כתבתי למור. שימו לב, תפילה מאוד מיוחדת. אבותינו היקרים, שאו תפילתכם לפני ריבון העולמים והרחיקו את הבושה והכלימה מצאצאיכם הנאמנים הצועדים בשבילי ארצנו הקדושה, וזוכרים אתכם בהערצה ובאים להשתטח על קברותיכם הקדושים. צור ישראל, עשה עמנו חסד. מתי? זאב וילנאי קפל את הפתק, שם אותו באבני מערת המכפלה, במבנה שמעל מערת המכפלה, והוא מספר שאכן תפילתו התקיימה, כי עם שחרור חברון במלחמת ששת הימים הוא היה בין הראשונים שהובילו קבוצות לחברון,
והוא מספר על הגאווה הגדולה כשהוא רואה את קריית ארבע הולכת ומשגשגת. אז בעזרת השם נקווה שתפילתו של אריה שלנו ושלנו בכלל לחזור לאתר הזה ולבקר בו גם באופן יותר חופשי. אני אחלק את ההדרכה שלי לארבעה נושאים, נקרא לזה ארבעה מישורים. צריך להתייחס לאתר הזה קודם כל מה יש פה מהבחינה הארכיאולוגית, ניגע בזה דווקא בשלב יותר מאוחר, מה בכלל נמצא כאן, מדובר במתחם לא קטן, מאוד מאוד מעניין, וכל הקשר שלו והזיהוי היהודי שלו צריך לדבר עליו. קודם כל זה מישור אחד, המישור הארכיאולוגי. המישור הנוסף זה המישור המקראי נקרא לו, האזכור של אלוני ממרא למעשה בספר בראשית, ואחר כך המישור נקרא לזה ההיסטורי, של בעצם איך ההתגלגלות של האתר הזה מבחינה היסטורית, האזכורים שלו, בוא נאמר ככה, מקדמה דנה עד ממש העת החדשה, עם עוד כמה דברים שמצאנו ככה ממש לאחרונה שקשורים לאתר הזה. אז קודם כל כמובן מבחינת המישור המקרה, אנחנו יודעים שאלוני מראה מוזכרת כבר בפרשה שלנו, ומוזכרת בסך הכל כ-8 פעמים רק בספר בראשית. השם ממרא על שמו של אחד מראי אברהם, וכבר בפירוש על אלוני ממרא יש לנו כבר שני פירושים, שני אזכורים. האחד זה כמובן אלוני מלשון עץ, אלון, עץ אלון, ותכף אנחנו נראה שההיסטוריה לקחה את הסיפור הזה של אחד העצים הגדולים המרשימים שהיו כאן והפכו להיות כמין אתר מקודש. והפירוש השני מדבר דווקא על אלוני במובן של מישור, מישר, ממרא, כך מתרגם אונקלוס. אבל אנחנו יודעים שזה המקום שבו אברהם אבינו למעשה קובע את מקומו הקבוע כאן באלוני ממרא, כי הפסוק מציין ויהל אברהם ויבוא וישב באלוני ממרא אשר בחברון ויבן שם מזבח להשם. זאת אומרת אברהם אבינו מתיישב כאן באלוני ממרא, מקום שלמעשה הפך למקום הישוב הקבוע שלו ושל בניו לאורך עשרות שנים, ופה הוא גם בונה מזבח. זאת אומרת בפעם הראשונה במקורות שלנו אנחנו חושבים שהמקום הזה הופך להיות איזשהו אתר פולחן כלשהו, במקרה שלנו קורבן של אברהם אבינו. אנחנו נראה איך שהדבר הזה הולך ונמשך לאורך התקופות השונות. בהמשך ויבוא הפליט, כך קראנו השבת, ויגיד לאברהם העברי הוא יושב באלוני ממרא האמורי. מתניה ידבר על זה, למה דווקא, מה הדגש פה לגבי האמורי, ממרא האמורי, ולאו דווקא ממרא ישב כאן ולא בחברון עצמה. על כל פנים, זה שהפליט בא ומגיע לאברהם דווקא פה באלוני ממרא, משמע שזה למעשה המקום הקבוע שבו ישב אברהם אבינו. כל האירועים המשמעותיים המרכזיים שלמעשה אברהם אבינו עובר, אם זה כן ברית בין הבתרים, מפה הוא יוצא למלחמת המלכים, הבטחת הזרע, ברית המילה, הולדת יצחק, מהפכת סדום והעמורה וכדומה, הכל בעצם מתרחש כאן. אם אכן זה המקום, סתם כאנקדוטה, צריך לחשוב מה קורה בפרשת וירא, והוא יושב באלוני ממרא, באים אליו שלושת המלאכים ומבשרים לו על הולדת שרה. המדרש מספר שאותו עגל שאברהם אבינו, הולדת יצחק, סליחה, המדרש מספר שכאשר אברהם אבינו רצה לשחוט את אותו עגל, העגל הזה הולך הוא ובורח למערת המכפלה. אם אכן זה המקום, אברהם אבינו רודף אחרי העגל למערת המכפלה, חוזר לכאן, הולך מכאן ברגל לנבי יקין כדי לצפות על מהפכת סדום ועמורה, וחוזר חזרה, וכל זה ביום השלישי למילתו בגיל 99. רק לחשוב על הקילומטרז שעושה אברהם אבינו, אם אכן זה המקום, לא משנה אם זה כאן או מתל חברון או ממגרש האוטובוסים של חברון, כמו שתכף אנחנו נשמע, כל פנים הוא עושה כאן מסע נורא נורא מעניין. לגבי אלוני ממרא, אני רוצה להקריא איזשהו מדרש לגבי שני הפירושים שהזכרתי קודם, רבי יהודה ורבי נחמיה. רבי יהודה אומר במשריה דממרא, ורבי נחמיה אומר בפלטין דממרא. על דעתי רבי יהודה אתרא ודשמי ממרא, ועל דעתי דרבי נחמיה גברא ודשמי ממרא. כן, יש פה זיהוי של אדם בשם ממרא, יש זיהוי של אתר מגרש בשם ממרא. על כל פנים הכוונה למישור. ב-1873 עיתון החבצלת מפרסם איזושהי סקירה של זיהוי מקומות, ושם הוא הביא איזשהו פירוש בשם אוהלי שם, שאכן מזהה, עושה איזשהו הקשר בין השם של האדם לבין השם של האתר. אלוני ממרא הוא מקום אשר הוא בארץ חברון רחוק מן הירדן, ובכל מקום שאמר הכתוב אלוני ממרא, שם ממרא הוא על איש אמורי שהמקום הוא שלו. ואחר כך הוא מביא את הפירוש הנוסף שהכוונה למישור. כשאנחנו מסתכלים על המרחב הזה של האתר שבו אנחנו נמצאים, אי אפשר לכנות את המקום הזה בדיוק מישור, אבל בשם הערבי
של המקום שמכונה רמת אל חליל, איזושהי רמה של חברון. אנחנו מבינים שרמה זה מקום יחסית די שטוח, אנחנו נמצאים במקום גבוה ויחסית שטוח, אם כי עדיין קשה לקרוא למקום הזה מישור, ואולי פה אנחנו נצטרך להסתייע בפירוש השני של איזשהו מישור אלונים. לגבי הפן ההיסטורי, זאת אומרת, חוץ מההקשר המקראי הזה של השם אלוני ממרא בספר בראשית, למעשה השם אלוני ממרא לא מופיע יותר בשום אחד מהכתובים. השמות הנוספים שמופיעים זה כמובן חברון, אשכול, ענר, אבל בעיקר העיר חברון, קריית ארבע חברון, אבל האתר עצמו בשם אלוני ממרא איננו מופיע, ומתניה ידבר על זה עוד מעט. לגבי הפרשנות שלו לעניין, יש לזה סיבה. עם הזמן, מכיוון שהאתר הזה נקשר גם לפירוש השני של אלוני במובן של עץ, לא מעט מהתיאורים ההיסטוריים בתקופה הרבה יותר מאוחרת, יותר מאוחרת זאת אומרת בתקופת בית שני ואילך, גם מבחינת הממצא הארכיאולוגי, נכון שבחפירה הראשונה שנעשתה כאן עוד במהלך, במחצית השנייה של המאה ה-19, נמצאו כאן גם שרידים מתקופת בית ראשון, תקופת חזקיה או מלך מאה שמינית לפני הספירה, אבל לשרידים גדלים, אולי עיקר הממצאים כאן הם מהתקופה הרומית ואחר כך הביזנטית. זאת אומרת, תקופה הראשונה שבה אנחנו מתחילים לראות כאן איזשהו מונומנט משמעותי, כאתר פולחן, אתר עבודה זרה ואחר כך נוצרי, זה רק מתקופת בית שני ואילך, ולכן כל התיאורים ההיסטוריים שאנחנו תכף נמנה, הם בעצם מתארים כאן את האתר הזה דווקא. איך האתר הזה אחר כך הולך ומתקדש, זה כנראה בגלל איזשהו עץ כלשהו שבעצם מתקדש כאן באתר הזה, בגלל אותו אתר פולחן. והתיאורים הם כאלה. קודם כל יוסף מתתיהו מתאר עץ גדול ומרשים. אנחנו יודעים שהשם אשל אברהם, כן, יש פה שני אתרים למעשה שקשורים לעץ, אחד זה אלוני ממרא והשני, יש פה אתר שנקרא לא רחוק מאיתנו בשם מוסקוביה, קצת רחוק מאיתנו, שעל פי מאוד, על פי תיאורים והממצא בשטח, ישנו עץ אלון גדול שככה במשך השנים מתקדש והיו צריכים לסמוך אותו בקורות של ברזל. אשל אברהם הוא מכונה, היה פה מורה דרך בקריית ארבע בשם חיים מגני, זכרו לברכה, שהדריך פה לא מעט בחברון, שטען שהשיבוש של אלון אשל אברהם הפך להיות אשל, מכיוון שבגרמנית אלון זה הישל, הישל הפך אחר כך לאשל, ומכאן אולי השיבוש לאשל אברהם. על כל פנים, יוסף מתתיהו מספר שאברהם ישב על יד עץ האלון הנקרא אוגיגי, כן, בראשיתי קדמוני, מקום סמוך לחברון, העיר שבארץ כנען. זאת אומרת, כבר הוא קושר, יוסף מתתיהו לקח את הפירוש הזה של עץ גדול שיושב כאן, והוא קושר אותו בכלל לאברהם אבינו, למרות שהוא מגיע לכאן, אם אכן יוסף בן מתתיהו הגיע לכאן, בכלל לא בטוח שיוסף הגיע לכאן, כי הוא לא מתאר בשום מקום את מבנה מערת המכפלה בהקשר של הורדוס בכל אופן, ויש ספק גדול אם הוא בכלל ביקר כאן, או שהוא שמע ככה מהיסטוריונים אחרים. עוד הוא מוסיף, העיר הזאת הייתה משכן אברהם אבי היהודים, מצבות קברותיהם נראות בעיר הזאת עד היום הזה, בנסיעות שיש יפה לכבוד ולתפארת. ובמרחק שישה ריס מן העיר נראית שם אלה גדולה, ולדברי האנשים האלה הזאת עומדת מראשית בריאת העולם ועד עתה. זאת אומרת, הוא מציין מצד אחד את המבנה בחברון, אם הוא ראה אותו או לא, ומציין עוד אתר נוסף, שהוא המקום שבו יש את אותה אלה גדולה, אבל הוא לא מזכיר את המבנה הגדול שאנחנו רואים כאן, כמו שהוא לא מזכיר את מערת המכפלה, אלא רק את המצבות שנמצאות על קברי האבות. אחר כך יש לנו מקום בספר היבלות שמזכיר את הבירה בהר חברון. איציק מגן, אחד החוקרים שחפר כאן בתור קמת ארכיאולוגיה, ולמעשה כתב בין הראשונים שכתבו על האתר הזה מבחינת הממצא הארכיאולוגי, טוען שהבירה היא כנראה אלוני ממרא. במקורות שלנו יש לנו מקום שנקרא כרם רווי עולה לירושלים, הלך יום אחד לכל צד ואיזו היא תחומה, אילת מן הדרום, אקרבה מן הצפון, לוד מן המערב, הירדן מן המזרח. יש הטוענים שאילת מן הדרום היא אותה האלה, אותו עץ, הכוונה פה לאתר אלוני ממרא. אחרי חורבן בית שני, מרד בר כוכבא, אנחנו שומעים שהמקום הזה מכונה השוק של בוטנה, לא מכונה אלוני ממרא, השוק של בוטנה, גם במקורותינו, בירושלמי, במקורות נוספים, במדרש בראשית, שלושה ירידים הם, יריד עזה, יריד עכו, ירידה של בוטנה,
שהוא המחובר שבכולן, ירידה של בוטנה. ולכן מה זה הכוונה מחובר שבכולן? זאת אומרת, על פי חז"ל, השוק שהיה כאן באלוני מורה היה ודאי שוק של עבודה זרה, והיה אסור לבקר בו, והוא מכונה השוק של בוטנה. אחרי מרד בר כוכבא היה פה שוק עבדים גדול. אירונומוס מתאר שנמכרו כאן עבדים במחיר של סוס, במחיר של סוס. היה פה בעצם שוק העבדים המרכזי. אחרי מרד בר כוכבא היה כאן באלוני ממרא. אחד ההיסטוריונים, אוזביוס, אני רואה, אופנת הרחפנים לא פסחה גם על האתר הזה. על כל פנים, אוזביוס מתאר את המקום הזה כאתר עבודה זרה. אוזביוס היה אחד נקרא לזה הבישופים שישבו בקיסריה, ובעצם היה אחד ההיסטוריונים הראשונים שמתאר את התקופה הראשית, התקופה הביזנטית, המאה הרביעית לספירה, ובעצם הוא הראשון שבין הראשונים שמזכיר את האתר הפולחני לעבודה זרה במקום הזה. כמובן שמיד אחר כך האתר הזה יהפוך לאתר נוצרי, ומתניה ידבר על זה עוד מעט. תיאור רחב מאוד נוסף שגם עליו ידבר מתניה זה חוקר בשם סוזומונוס, שוב היסטוריון נוצרי מהמאה הרביעית. יש פה לידינו איזשהו שריד של באר, מקור מים. יכול להיות שזה קשור לתיאור שאני הולך לקרוא עוד רגע. אלוני ממרא מרוחקת 15 ריס מחברון, זאת אומרת פה יש פה הבחנה בין חברון לבין אלוני ממרא. במקום שנתגלו המלאכים לאברהם בעונת הקיץ נערכת במקום חגיגה שאליה נוערים המון רב, אחדים באים לצורכי מסחר ואחרים כדי לקיים פולחן. למקום מגיעים פגנים, נוצרים ויהודים, מקריבים קורבנות, מנסחים יין ומעלים קטורת ולבונה. החוגגים ישנו באוהלים בצפיפות רבה. הוא עוד מזכיר כי הייתה במקום באר ששימשה לפולחן. החוגגים היו נהגים להשליך לתוך הבאר הזאת נרות חרס, מטבעות, ניסחו יין ועוד, ומאה הבאר לא צלחו עוד לשתייה. זאת אומרת, היה פה איזשהו פולחן נורא מעניין של השלכת כל מיני חפצים לתוך הבאר, מה שלא אפשר אחר כך שתייה של המים האלה. לאורך כל, נקרא לזה תקופת, מהתקופה הביזנטית ואילך, אנחנו שומעים עוד תיאורים של נושאים, עולי רגלים שמגיעים למקום הזה, וכולם חוזר אותו תיאור של האתר הזה ושל העץ המפורסם. למשל, אני מכיר לכם פה תיאור של מתוך הספר של אברהם יערי, מסע של רבי פתחיה מרגנסבורג, שערך מסע גדול בכלל בארץ, אבל באזור שלנו מתאר אותו בפרוטרוט גם את מערת המכפלה. וכך רבי פתחיה מתאר את האתר הזה, אני מדבר על המאה ה-12 לספירה. הלך לחברון ואלוני ממרא רחוק משם היה יושב זקן אחד, וכשבר רבי פתחיה שמה נטע הזקן למות וציווה לבנות להראות לרבי פתחיה העץ שנשענו בו המלאכים, והראה לו זית אחד יפה ונחלק לשלושה חלקים ואבן שיש באמצע, וקבלה בידם כשישבו המלאכים נחלק העץ לשלושה חלקים וכל אחד נשען על עץ אחד, וישבו על האבן יחד ופירות העץ מתוקים מאוד, ואצל העץ בעירה של שרה אמנו. יש פה אתר שנקרא מעיין שרה, ממש סמוך אלינו, ומימי המתוקים בצלולין, ואצל הבאר אוהל שרה. ואלוני ממרא מישור, ומצידו האחד כמאה עמוד מבארה של שרה ובארו של אברהם אבינו, מימיו יפים מאוד, והראה לו אבן גדולה, 28 אמות שנימול עליה אברהם אבינו. ואמר הזקן, הנה אנוכי הולך לעולם הבא ואיני משקר, והגיד בשבועה שפעם אחת בצום כיפור ראה מלאך של אש וסוס של אש אצל בעירה של שרה והיה מתפלל שם. רואים בתיאור הזה דבר נורא מעניין, איך המציאות, נקרא לזה הגיאוגרפית המקומית והאגדות הנוצריות שהתפתחו יותר מאוחר, קשרו את הסיפור הזה לסיפור המקראי, וכנראה שהוא מתאר כל מיני חלקים באתר הזה שקשורים לסיפור המקראי של אברהם אבינו. אז בוא נאמר ככה, המרחק המדויק, זה אני אלמד ככה אולי מתניה ידבר על זה יותר על המרחקים, כי זה משמעותי מאוד למחקר שלו, ואנחנו רחוקים כ3 קילומטר, פחות או יותר מתל חברון, שזה יוצא לנו קצת בעייתי מבחינת המרחקים. ריס זה בערך 150 מטר, פחות או יותר. אז אנחנו צריך לעשות פה סדר לגבי המרחקים. שוב אני אומר, כל מה שאני אומר עכשיו, זה ככה סקירה ככה היסטורית,
קצת אפילו פולקלוריסטית של מסורות שהתפתחו סביב האתר הזה. זאת אומרת, האדם יושב, רואה את מה שהוא רואה, זה כמו שה... כמו שהנוצרים, העולים הראשונים שהיו מגיעים לחברון, אמרו שהמבנה הוא מבנה של אברהם אבינו, מבנה מערת המכפלה וכדומה. כמובן שזה לא מדויק, ולכן מה שהוא ראה כאן, בעצם הוא יתאר ככה, הוא קושר את האתר הזה, מתחיל לדמיין שהמזבח הזה זה פה אברהם, ופה הוא עשה ברית מילה וכדומה, כמובן שמדובר פה על מסורות מאוחרות יותר. ככה לא נקרא פה את כל התיאורים. אני רוצה, יש פה עוד ככה כמה תיאורים של עולי רגלים ששוב חוזרים על התיאור הזה, או חוזרים על המרחק בין האתר הזה לבין העיר חברון, ומנסים מה שנקרא לקשור את האתר הזה למסורת המקראית. מה שמעניין זה שבעת החדשה עלו כל מיני רעיונות ככה שהתחילו להתעניין מחדש ברכישת קרקעות בסביבת חברון. אחד האתרים שעלו במחשבה היה דווקא האתר הזה, למרות שתכף כמו שאנחנו נשמע כמעט ואין פה שום סממן יהודי בממצאים שנמצאו כאן באתר הזה, אבל כאשר התחילו להתעניין טיפה באפשרויות השונות, עלה הרעיון גם לרכוש אדמות פה באלוני ממרא. למשל, היה יהודי בשם לוי אפשטיין וזאב ביידנהולץ, שפנו למנחם אוסישקין, השנים הם 1925-1927, ובאחת הפניות זאב ביידנהולץ מצביע על אתר אלוני ממרא הסמוך לחלחול כאתר חברון האמיתית, וממליץ לרכוש שטח אדמה בסביבות אתר זה המוכר בשם בוטנה. כמה שנים יותר מאוחר, קודם, 1921, מבקרת פה בחברון רחל ינאית בן צבי, והיא ככה מתכתבת עם אבנר, כן, יצחק בן צבי, ומציעה לו בין השאר להתעניין ברכישת שטח אדמה שסמוך לאלוני ממרא, כאשר כמובן כל המרחב שאתם רואים עכשיו מסביב, עד לא לפני הרבה שנים, היום כמובן מרחב הרבה יותר פתוח, הרבה יותר ריק, ואחת הרעיונות שעולים היה לבוא ולקנות שטח אדמה גם במקום הזה. מאוד מעניין שלפני כמה שנים אנחנו ככה סיפרנו על טיולים שהגיעו לפה לחברון, כמובן שאתר אלוני ממרא היה חלק ממסלול הטיולים הזה של אגודות המשוטטים וכדומה, אבל אחד התיאורים המאוד מעניינים זה היה טיול של הגימנסיה בשנת 1913. יש זיכרונות שכתבה ציפורה שרת, אז שרתו, כי מספרת שהם עשו מסע מהגימנסיה, במסע הזה הם ביקרו בחברון, באלוני ממרא כמובן, אחר כך הם עוברים לקבר רחל, אנחנו נמצאים ממש בסיומו של יום היורצייט של רחל אמנו. אז היא מתארת שהם עשו מסע של כל תלמידי הגימנסיה, כן, מכיתה ט' עד כיתה י"ב, ואומרת המקום שבו היא פגשה את משה שרת היה כאן באלוני ממרא, כך היא מספרת. פסח 1913, לקראת סוף הטיול, זה היה בחברון, הדרכים הצטלבו, בעצם שם הכרתי וראיתי את משה מקרוב ליד אלוני ממרא. שנינו היינו ראשי אוהלים ועניינים משותפים היו לנו עם הנהלת הטיול. פה למעשה היה המפגש הראשון בין משה שרת לבין אשתו, וכמה שנים אחר כך, בעקבות ועדת פיל 1937, כאשר עלתה הצעת החלוקה הראשונה, אחד המקומות שהיו מחוץ לתחומי המדינה היהודית היה האתר הזה וחברון בכלל. ואז משה שרת עומד ככה מול ועדת החקירה ושואלים אותו על חברון. אני אקריא לכם ככה כמה משפטים שעברו לשאלת חברון: מה קדושתה של חברון? שאלו, אמרנו שזוהי עיר האבות, מקום מערת המכפלה, אחת מארבע הערים הקדושות, השנייה במעלה לפי המסורת היהודית. שאלו אותי אם יש עוד מקום קדוש בחברון מלבד מערת המכפלה. אמרנו שיש במסורת על אלוני ממרא, אולם ככלל העיר היא עיר קדושה. הם שאלו אם סבורים אנו שמדינה ערבית לא תיתן ליהודים להתפלל ולהשתתח במערת המכפלה. אמרנו להם שאין זו שאלה של ביקור ותפילה בלבד, חברון היא עיר קדושה ליהודים וצריך שתהיה ליהודים זכות ההתיישבות שם. מה שמעניין זה שבעקבות ההצעה הזאת כנראה הלכו והתקדשו עוד כל מיני אתרים וחיברו אותם כמובן גם לקדושה היהודית שלהם, ולכן כאשר הוא קושר גם את מערת המכפלה, גם למערת המכפלה, גם את האתר הזה, אתר אלוני ממרא. מבחינת הממצא הארכיאולוגי, אחר כך אנחנו גם נקום ונעשה פה איזשהו סירוב במה שאפשר לראות. אז יש פה ככה מתחם מלבני נורא נורא גדול, אנחנו נראה שבחלק מהקירות השתמרו כאן
קירות שדומים מאוד מבחינת הסיטוט שלהם והמבנה שלהם לאבנים של מערת המכפלה והר הבית. ואחר כך השרידים פה כבר שרידים רומיים יותר מאוחרים, ואחר כך ביזנטים. ככה בצד המזרחי של האתר ישנה כנסייה, ולמעשה כשמחפשים ככה סממנים יהודיים למקום הזה מתקשים מאוד למצוא אותם, עד כדי כך שאיציק מגן כשהוא חפר כאן והוא טען שמדובר פה בעצם באתר שהיה אתר פולחן בזמן שהאדומים היו כאן, ובכלל הוא סבר שכל המתחם הזה, כל המרחב של חברון בדרום הר חברון היה אתר אדומי, בשליטה אדומית. הוא מספר שלמרות התיאור המפורסם והידוע של הגיור של האדומים בתקופת החשמונאים, הוא מספר ש80 שנה אחר כך עוד מוצאים תיאורים אחרים שמתארים כאן את הנוכחות של האדומים האלה. כן, הוא ככה מתאר את מלך האדומים המכונה כוס, ככה לחלק מהממצאים האדומים יש הטבעה של השם כוס, כמורד בחוקי החשמונאים ודורש בעזרת קליאופטרה את ארצו מיד אנטוניוס. התעוררותם הדתית של האדומים הביאה להקמת המתחם, ככה הוא טוען, והוא מוצא פה איזשהו מתחם קטן של מזבח עם האותיות קוף וו סמך, מלכם של המנהיג המושל האדומי, והוא פיתח תיאוריה שלמה שכל המרחב הזה כולל מערת המכפלה בעצם הם מבנים שנבנו עבור האדומים כנראה. בשנים האחרונות אנחנו חשפנו בתל חברון, יש מתחם שלם של חברון בתקופת בית שני, ושם נתגלו ממצאים חד משמעיים של עיר יהודית, מקראות טהרה מאוד מאוד גדולים, ועוד כל מיני ממצאים כמו למשל שבר של גלוסקמה בשם ישראל בבית ענון ועוד, מה שבעצם טיפה משנה ומקשה על התיאוריה הזאת ואומר שגם בתקופת בית שני המרחב כאן, לפחות הצוף ימי בית שני כולל המרד הגדול ומרד בר כוכבא, המרחב פה היה מרחב יהודי. אחר כך, אחרי שמתניה ידבר, אנחנו נוכל ככה קצת להסתובב ולראות את הדברים בעיניים כדי שלא נצליח לקום ולחזור לפה. עד כאן פחות או יותר הסקירה שלי. מתניה, בכבוד. שבוע טוב. אתה תיקח את זה, בסדר? שבוע טוב, שומעים אותי? עכשיו שומעים אותי? יום, שאנחנו... אתם שומעים אותי ככה יותר טוב? עכשיו שומעים אותי? תחילה אני... עכשיו שומעים? יופי. תחילה נדבר על המתחם שבו אנחנו נמצאים. המתחם שבו אנחנו נמצאים זה מתחם שהוקם כמתחם ירידים. אנחנו יודעים שהמקום הזה שימש כמקום שנערכו בו ירידים, וכשאנחנו מסתכלים על המתחם, הוא בנוי גם כמתחם שנבנה למען ירידים. עכשיו, כדי שאנחנו נבין בכלל מה זה יריד, אנחנו צריכים לצאת בכלל מהמחשבות שלנו, מההבנה שלנו מה זה יריד. כשאנחנו חושבים על יריד, אנחנו חושבים על איזשהו מקום שבו מתנהלת פעילות מסחרית. בגלל שאנחנו מכוונים ככה, שיש מקומות קדושים שבהם אנחנו מתפללים, כמו מקדש, כמו בית כנסת, שבו אנחנו מתפללים עושים דברים שבקדושה. יש מקומות שבהם אנחנו עושים מסחר, שהם מקומות של חול, ויש מקומות של טומאה, שאנחנו בדרך כלל משתדלים שלא להגיע אליהם, או מקומות של הנאה, שלפעמים היא חולין, לפעמים גם זה לא. אצל הפגנים, פאן, ביזנס ופולחן הלכו ביחד. אנחנו צריכים להכניס את עצמנו לראש שלהם. והאתר הזה שימש כמקום שבקיץ היו מגיעים לכאן אנשים, במיוחד מהמעמד הגבוה, או
עושים כאן פעילות מסחרית ענפה, מצאו כאן בחפירות למעלה מ-2,000 מטבעות מכל רחבי העולם, החל ממטבעות בריטים, ספרדיים, שלא לדבר מפרס, מכל העולם באו לכאן כדי לסחור. זה היה כאן יריד ענק, וירידים ענקיים היו בדרך כלל תחת הפיקוח המלכותי הרומאי. בנוסף לכך, היה כאן מתחם קדוש של פולחן אלילי, של אשרה, של עץ, של עץ אלה ענק, שהיו עובדים אותו, עם מזבח. והיה כאן גם כן את העניין הזה של ההנאות, הנאות אליליות, שהן בדרך כלל הנאות ירודות, אם זה משחקי קלפים, אם זה זנות, אם זה הצגות. שעות הערב אחרי שהיו גומרים את הביזנס, היו... דרך אגב, אחד מענפי המסחר החשובים ביותר שהיו כאן היה סחר בבני אדם, בסחר בעבדים. אז יש בני אדם גברים שהם לצורך העבודה, וכשמדברים על סחר בבני אדם ממין נקבה, זאת אומרת סחר בנשים על כל המשמעות של הדבר הזה. ואז כשבן אדם היה, אחרי שגמר איזה ביזנס טוב עם החבר שלו, אז היה גם נותן את השפחה שלו בשביל העונג, וכאן זה היה, אפשר לומר, ברוכים הבאים לפתחה של גיהינום. מבחינה רוחנית, מבחינת המקום, הירידים האלה היו כל כך מעושים בני חז"ל עד כדי כך שהם אסרו להגיע לכאן, למקומות האלה. וכשחז"ל רוצים לומר שהמקום הכי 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 ירוד, הכי הכי נמוך מכל הירידים בעולם, איזה מקום הוא? והמובהק שבהם, זאת, סליח, והמחובר שבעיניהם, מחובר, ישון בוהק, המובהק שבהם זה לא גבי בנינום, שם לא היה יריד, אלא היריד של אילנין או יריד של בוטנה, שזה המקום שבו אנחנו נמצאים. בסוגריים, עכשיו זה משלים לנו גם כן את מה קרה כאן אחרי מרד בר כוכבא. מרד בר כוכבא הסתיים על פי המסורת שלנו בתשעה באב, נפילת ביתר. תשעה באב זה פחות או יותר קיץ, וישר את העבדים, ישר מביתר, דרך קצרה על גב ההר, ישר לכאן, וכאן מכרו אותם. זה היה חלק מהעניין הזה עם כל כאבי הלב שבדברים האלה. מה שנשאר מכאן, את אלה שהם מכרו כאן, הורידו ליריד שהתקיים בעזה, שגם זה היה יריד מאוד מאוד מפורסם ומחובה. מה לא היה כאן, לדעתי? מה שלא היה כאן זה אלוני ממרא. אולי אני אגיד לכם מתי נכנס לי הספק, זה היה כשהייתי תלמיד צעיר בישיבה בקריית ארבע, 150 מטר מכאן הייתה צומת הזכוכית, כל מי שהיה נוסע לבאר שבע היה לוקח אותנו בתור טרמפיסטים, היינו יורדים כאן צומת הזכוכית, וזה היה יום חורף קר, ופתאום התחיל לרדת גשם, הגשם כאן דרך אגב לא יורד מלמעלה למטה, אלא יורד מצליף, ואני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, אברהם אבינו איפה הוא מקים את האוהלים? אוהל כאן לא יכול לעמוד. קשה מאוד לראות כאן את הקווי הגובה, אבל אתם שמים לב שיש איזשהו מין מורד? המורד הזה ממשיך ישר לוודי נזזת, הוודי שיורד של העוקפים. כל הרוח מהמערב, מהים, עולה למעלה דרך הוודי, ומתנקז את דרך הוודי בדיוק לנקודה הזאת. בכל הר חברון זה המקום הכי חשוף לרוחות. אין מקום יותר חשוף לרוחות. מי הולך להקים כאן אוהלים? זו המחשבה הראשונה שלי. ואז התחילו לעלות לי כל הפסוקים שמופיעים בספר בראשית על המיקום שכן של אלוהים ממרא. כתובה מערה אשר על פני ממרא. מה זאת אומרת המערה אשר על פני ממרא? נביא פסוקים, נניח פרשת השבוע הקרובה, ויקומו משם אנשים וישקיפו על פני סדום. מה זה על פני? שאתה עומד ממול אבל מעל, זה על פני. כן, הם עמדו באזור בין מלא חבר, בין נבי יקין, עומד אברהם אבינו ומסתכל לכיוון מדבר יהודה, לכיוון סדום, עומד מעל ומלמעלה. נניח ראש הפאור הנשקף על פני הישימון, הפאור עומד למעלה ונשקף על פני הישימון, עלה אל הר העברים הזה, אל הר נבו, אשר בארץ מואב, אשר על פני ירחו. יש את ההרים של הר נבו שהוא צופה מעל פני ירחו, עומד ממול. אז מערת המכפלה עומדת על פני ממרא. כלומר, אם אנחנו נאמר איפה זה אלוני ממרא אמיתית, אנחנו נאמר שזה
איפה שמגרש האוטובוסים פחות או יותר המישור. וזה דרך אגב האזור הכי הכי מוגן מרוח בכל אזור חברון. אין מקום יותר מוגן מרוח בכל האזור. אבל נחזור למטה לקשיים שהתחילו לעלות. המקרא תמיד מזהה את קריית ארבע, חברון ואלוני ממרא ביחד. במציאות, אנחנו, כל מי שיעבור יראה שאלוני ממרא, קריית ארבע היא ממרא. כאן מי שהלך ויצא לנו ללכת, לי יצא ללכת אישית כמה וכמה פעמים מפה עד לחברון ברגל, זאת הליכה של קרוב לשעה. בימי קדם לא מזהים את זה, יותר מזה, יש כאן ערים תנכיות הרבה יותר קרובות, חלחול זה מרחק הרבה הרבה יותר קרוב אלינו. בית ענות, איפה זה בית ענים היום, בית ענון, הרבה יותר קרוב אלינו גיאוגרפי. למה אנחנו נזה את אלוני ממרא עם חברון ולא עם חלחול? נאמר יותר מזה, על יוסף הצדיק, שאברהם אבינו, סליחה, שיעקב שולח אותו, שבישלחהו מעמק חברון. אם הוא הולך לכיוון שכם, אם ככה נאמר שעמק חברון זה איפה שעובר היום הציר של 35, הציר שמתחתנו, למה שיזהו את זה עם חברון? העמק של חברון נמצא הרבה דרום עלינו. זה לא מסתדר בכלל עם הפסוקים. נלך הלאה לספרות של תקופת בית שני. ספר יובלים, אני מצטט מהתרגום של כנב אורמן, אברהם יושב בממרא נגד חברון. נגד זה ממול. כאן אנחנו לא נמצאים ממול חברון. אין כאן קשר עין בין המקום הזה לבין חברון. מערת המכפלה, ואחרי זה הוא ממשיך, וכמה פסוקים לאחר מכן, מערת המכפלה נגד ממרא היא חברון. ממרא היא חברון ומערת המכפלה נגד. זאת אומרת, מערת המכפלה עומדת נגד ממרא, ושניהם ביחד אומרים עומדים נגד חברון. כאן אנחנו לא עומדים לא נגד מערת המכפלה ולא נגד חברון, אנחנו מרוחקים מאוד מכל האזור. נלך יותר מזה, יוסף בן מתתיהו שהזכירו אותו, עכשיו הציטטו, הוא אומר שאברהם יושב את האלה, כנראה היה שם גם עץ, דרך אגב להוכיח בעץ זה לא הוכחה לשום דבר. אתם רואים שם, פעם היה עץ תאנה ענק, פירות מדהימים, עץ אפיל, הוא היום לא קיים. זאת אומרת עץ היום הוא פה, מחר הוא לא פה. עץ זה לא, וכל עץ גדול זה בוודאי לא הוכחה לשום דבר. יוסף בן מתתיהו כותב שהמרחק בין אלוני ממרא לבין חברון הוא שישה ריס. ריס זה בין 125 ל-150 מטר, זאת אומרת זה יוצא משהו כמו בין 800 מטר לקילומטר. זה בדיוק המרחק של מגרש האוטובוסים מתל חברון. מדוד. של מערת המכפלה, שמתארת למערת המכפלה, ויוצא גם כן גיאוגרפית, זה יוצא נהדר. יותר מזה, חז"ל, בכל הספרות שלהם, בשום מקום לא מזהים את המקום הזה, ומזכירים את המקום הזה הרבה פעמים בהקשרים הלכתיים, בהקשרים של מותר או אסור לבוא לפקוד את המקום הזה. יש דיון שלם, גם במסכת עבודה זרה בבלי, גם במסכת עבודה זרה ירושלמי, יש ממש דיונים על המקום הזה, בשום מקום לא מזכירים ולא רומזים אפילו שזה אלוני ממרא. אולי אפשר לדייק ממדרש תנחומא של פרשת לסוף, פרשת לך לך, שהוא מדבר על אברהם אבינו ומביאים את ההלכה הזאת דווקא. אבל מדרש תנחומא דרך אגב נערך במאה השביעית. נמשיך הלאה. יותר מזה, אלוני ממרא מוזכרת רק בספר בראשית. מה הסיבה לכך? כי זה היה מעל, מעל ברגע שמפרקים אותו, הוא כבר לא קיים, לא נשאר כלום. אז למה מזהים תמיד את מערת המכפלה ביחס לממרא? כי מערת המכפלה לא היה לה מבנה הרודיאני כמו היום. זה היה איזה בור באדמה, אתה רוצה לזהות בור באדמה, איזה מערה קטנה, איך אתה מזהה אותה? יש למטה מעל, אז יעקב אבינו, דרך אגב הילדים שלנו נולדו בחוץ לארץ, גם אחרי זה כשהם הגיעו לחברון הם הסתובבו בשכם, הסתובבו בכל מיני מקומות, הם לא היו בני המקום. זאת אומרת להם, חבר'ה אני רוצה שתקברו אותי במערת המכפלה, שלא תפספסו, זה ממש, זה אשר על פני ממרא, כך הוא מסביר להם בדיוק את המיקום המדויק, איפה נמצאת במערת המכפלה, זה הפשט של הפסוקים. בגלל זה אני מבקש מכם שתקברו אותי בנקודה הזאת, כי מערת המכפלה לא ידעו איפה היא. היום התהפכו היוצרות, מערת המכפלה זה המקום הכי מרכזי בחברון, וכשאתה רוצה לאתר מקום בחברון, תמיד אתה ממקם אותו ביחס למערת המכפלה, אבל אז מערת המכפלה הייתה מערה. למצוא מערה בשטח, אחרי שלא היית בה כמה שנים,
כל מי שתהיה לי יודע כמה קשה לפעמים למצוא מערות. נמשיך הלאה, וכאן עולה השאלה, איך הגענו מאזור מתחת למערת המכפלה, ממגרש האוטובוסים לכאן למקם את המקום הזה כחברו? כי מהתקופה הביזנטית המקום הזה כולם מזוהים, גם על ידי יהודים, גם על ידי נוצרים, גם על ידי מוסלמים, כהמקום שבו הסתובב אברהם אבינו. אז דבר שאנחנו צריכים לאתר, איפה הייתה נקודת השבר? נקודת השבר בוודאי הייתה עם סיום מרד בר כוכבא. האזור הזה מתרוקן מיהודים בצו מלכותי, קיסרי, אסור ליהודים לגור בכלל באזור הזה, אסור להם להיכנס לאזור הזה. ובאזור הזה חיים ככה פגנים, שכל המסורת, איפה ישב אברהם אבינו, מעניינת אותם כקליפת השומים בכלל. נוצרים שמגיעים לכאן עוד הרבה פחות, זה היה אזור שהתנצר בשלב מאוד מאוד מאוחר, רק בתחילת המאה החמישית האזור הזה התחיל להתנצר. נוצרים גם כן עד תקופת קונסטנטינוס בכלל לא מתעניינים במקומות נוצרים קדושים, זה לא קיים, זה בניגוד לתפיסה האמונית הנוצרית הקדומה, שיש חשיבות ויש קדושה במקום קדוש. גם כנסיית הקבר לא מזהים אותה, גם את כבר בכלל לא מתעסקים בדבר הזה. בכתבים של אבות הכנסייה הראשונים, זה כל העניין של המיקור הוא אקראי, הוא לא בהקשר של קדושה. זאת אומרת, גם את הנוצרים זה לא מעניין, ואז ממילא נוצר לנו איזשהו נתק של קרוב ל-200 שנה. תחשבו, שרוב המסורות באותו זמן עוברות אוראלית, עוברות מפה לפה. ברגע שלא מעבירים מפה לפה, מסורת נקטעת. ואז עולה לשלטון, אני מדבר על תקופת תחילת המאה הרביעית, בשנת, שנייה אחת, הדפים כאן הסתבכו לי, בערב ביליתי בלתקן את המדפסת, בשנת 324 עולה קונסטנטינוס לשלטון באימפריה המזרחית, לפני כן הוא שלט באימפריה המערבית, ובשנת 324 הוא מתחיל לפעול לנצר את כל הופך את הנצרות לדת הרשמית של הקיסרות הרומית, עושה כמה וכמה דברים, הוא מכנס את ועידת ניקאה, הוא מנצר את האימפריה, הוא בונה את ביזנטיון בתור קונסטנטינופוליס, בתור הבירה, מעביר את הבירה מרומא לקונסטנטינופוליס. יש כאלה שמתחילים את התקופה הביזנטית בדיוק בימיו, זה מחלוק בין החוקרים, והוא כחלק ממה שהוא עושה, הוא פשוט עובד בצורה שיטתית איך אנחנו מנצרים את האימפריה. וכאן הוא מגיע לבעיה מאוד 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 קשה, שהיא שוק אטרקטיבי מאוד, מושך מאוד, שנמצא במרחק כלום מערש הנצרות בבית לחם. והוא אכן בונה שלוש כנסיות מאוד גדולות, את כנסיית הפגר בירושלים, את כנסיית העליונה, שהיא נחרבה בינתיים, אבל שנמצאת בהר הזיתים, שם עלה ישו לשמיים, והוא בונה את כנסיית המולד בבית לחם, קרוב אלינו. וכאן יש, מתמקף כל שנה, המרכז הפגני הגדול ביותר האזורי, ויש לו בעיה עם הדבר הזה. ובאמת, הדברים כתובים בפירוש בספר שקוראים לו חיי קונסטנטינוס, שאותו כותב סופר החצר שלו, או האיש הזה שלו, בישוף קיסריה, שקוראים לו אוזביוס. אוזביוס הזה, בתחילת, באמצע דרכו, שהוא כותב את האונמיסטיקון שלו, שזה המפתח של הגיאוגרפי של ארץ ישראל, משתמע שהוא בכלל לא יודע מי נגד מי פה בכל האזור. לחברון הוא נותן שלושה ערכים באונמיסטיקון שלו, יש לו את הערך ממרא, יש לו את הערך ארבע, ויש לו את הערך חברון. שלושה ערכים, מהם משתמע שהוא חושב שזה או שלושה מקומות, או שזה אחד, או שזה שניים, לא ברור. הוא מזהה את אלוני ממרא פעם אחת עם המערה ופעם אחת עם פה. הוא עושה, יכול להיות שזה שהוא מזהה זה עם פה זה איזשהו תיקון שעשה בסוף חייו, כי יש כמה עריכות לספר הזה. ובנוסף לככה הוא אומר שבכותב, אפשר להשתמע שם שבאותה תקופה במערת המכפלה יש פולחן של עבודה זרה.
גם זה משתמע שם. יש שם כמה וכמה דברים. יש, דרך אגב, יש לזה תרגום עברי לספר הזה של עזרא ציון מלמד, אבל התרגומים הטובים באמת זה התרגומים שנעשו לגרמנית, ויש להם גם כן איזה שהם נספחים לאנגלית, אלה התרגומים היותר טובים. עברתי על כולם כדי להיות בטוח שמה שכתוב, ומכולם על פי כל תרגום, כולל המקור, שהוא בלטינית, קשה מאוד להבין מה יהיה שם. נמשיך הלאה. אותו קונסטנטינוס מקבל כנראה פנייה מאמא שלו שהייתה נוצרית, והיא זאת שהכווינה אותו, הלנה, ואומרת לו, תראה, יש כאן שוק מאוד גדול. הוא שולח מכתב לאוזביוס. אוזביוס עצמו, דרך אגב, באזור הזה היה פרסונה נון גרטה, כי הוא היה בקסח מתמשך עם מקריוס בישוף ירושלים באותה תקופה, ולכן כנראה הוא לא ידע מה קרה כאן בחברון, עד שהקיסר עצמו בכבודו ועצמו שולח אותו לפה ואומר לו, אני לא מוכן שבמקום הזה יהיה לי יריד כמו שזה, יריד פגני. וכאן הפתרון הוא מאוד פשוט: ברגע שאני מזהה את המקום הזה עם אלוני ממרא, אני הופך באופן אוטומטי את הפגנים לפולשים. כי אברהם אבינו הוא לא היה פגני, הוא היה אבי אבות האמונה הנוצרית כידוע, לא? באותו צו הזה הוא פשוט מסלק אותם, אבל הוא לא רק מסלק אותם מהמתחם, לא רק שהוא הורס כאן את המזבח לעבודה זרה, לא רק שהוא גומר עם כל הדבר הזה, הוא אוסר עליהם, על כל הכמרים של עבודה זרה, בכלל להתקרב לכל האזור הזה עם עונש מוות. וזה הפתרון הפשוט שלו. לאחר מכן, ומה הפתרון הזה? לא שהוא הפסיק את היריד, היריד מתמשך, אבל בתור יריד נוצרי. זאת אומרת, הוא לוקח את האתר ירידים הזה, ובמקום שהאזור הזה יהיה, האתר הזה יהיה אתר נוצרי, הוא הופך אותו לאתר ירידים נוצרי, עם מסרים נוצריים, עם ניסיון נוצרי, עם כל מה שלא יהיה. וזה מה שהוא עושה. וזה על ידי זה שהוא פשוט מאמץ לעצמו את המסורת, שכאן זה בכלל אלוני ממרא. זה מה שעושה אוזביוס, בלי להתבלבל. מיד אחר הפסקה הזאת שהוא מספר לנו על הצו, הוא מצטט את הצו, הוא מספר שזה מה שהוא עושה, ולאחר מכן הוא מספר גם כן על כל ההתלהבות שהרעיון הזה נתן. זה כנראה הלך להם, והם התחילו פשוט לתקוף כל אתר פגני שהיה מרכזי, פשוט הרסו. זה היה עד העלייה של יוליאנוס הכופר, שניסה לשקם את הדברים. בסופו של דבר, העבודה זרה כאן הייתה כל כך חזקה, והירידי עבודה זרה היו כאן כל כך חזקים, עד שזה פשוט לא הלך. התקיימה כאן הקתדרלה הנוצרית, באגף הזה אתם רואים את כל השטח הבנוי כאן, וכאן עדיין התקיים גם פולחן עבודה זרה בצידו, גם באותה תקופה כבר יהודים התחילו להגיע לכאן למסחר, מספרים שגם יהודים הגיעו לכאן. אבל מה? סזומנוס, שמספר על מה שהיה שם, הוא אומר שמה שנעשה כאן זה היה, להבדיל מכל הירידים אחרים, בצניעות. זאת אומרת, הזנות כאן לא הייתה זנות מעל השולחן, כנראה הייתה מתחת לשולחן, זה מה שהוא כותב. גם זה לא מצא חן בעיני סזומנוס, הוא פנה לקיסר ובצו קיסרי עקרו מכאן לגמרי את העבודה זרה, ומאותה תקופה עד סוף התקופה הביזנטית, האזור הזה, המקום הזה היה אתר ירידים ביזנטי נוצרי מובהק, שלא יהודים יכלו להיכנס אליו, לא פגנים יכלו להיכנס אליו. וההוכחה שהאזור הזה, או המיקום הזה, לא היה קדוש לנוצרים כשלעצמו, כי עובדה שאחרי נפילת הביזנטים, הנוצרים לא נשארו קשורים למקום הזה. כנסיית הקבר נשארה קדושה להם. כנסיית העליונה, בנו אותה עוד 3 ו-4 פעמים, ועד היום בנויים שם במתחם הזה כנסיות. כנסיית המולד גם היום בנויה. המקום הזה הם לא חזרו אליו, הם לא קידשו אותו. כל הסיפור של לאמץ את המקום הזה כאלוני ממרא, פשוט היה מין המטלה כזאת כדי להעיף מכאן את הפולחן האלילי ולהפוך את היריד הזה ליריד נוצרי שיגרום לניצור של האזור. למה באנו הערב? למה באנו הערב? א', המקום הזה
אפשר לברך בשם ובמלכות שעקר עבודה זרה מארצנו, ויש בו איזה חשיבות לא קטנה. מי שלא עשה את זה והוא חדש כאן במקום מוזמן לברך בכל ולהוציא את כולם מדי חובה. מה הייתה השאלה? למה בנו את המקום? המקום הזה פה, בקיץ, אנחנו דרך אגב ביום חם, בקיץ זה האוויר הכי טוב שיש, הרבה יותר נעים להיות כאן מאשר באשקלון, הרבה יותר נעים מאשר להיות בעזה. פה זה המקום הכי נעים בכל האזור, לילות אוגוסט, הגפנים נותנים כאן את הפירות, הפרזקים, השזיפים, התפוחים, שיא הכיף. זה, אם יש אזור, ההורים שלי תמיד מגיעים השבילה אלינו לקיץ, זה הכיף הכי גדול שיש, האוויר. אין לנו מזגנים פה. מה? יש לבנים רודיאניות. כן, כן, כן. יכול להקיש מערת המכפלה, אתה מבין, אם המקום הזה הוא אחרי בית שאני נבנה, כיריד פגני, לא. לבנים רודיאניות, לא, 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 אורדוס בנה את המקום הזה כאתר ירידים. אני לא... סימוכים של אורדוס התחיל, ולא אדריאנוס או... לא, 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 המקום הזה נבנה, היה צורך לעשות כאן אזור ירידים. אמנם נועם, ידידי, טוען שהאזור הזה היה אזור יהודי. הטענה שלי היא שהמציאות היא הרבה יותר מורכבת מאשר אם האזור הזה היה יהודי או פגני. כמו שהיום האזור הזה הוא לא מוסלמי או יהודי. יש כאן מי שינסה לחור את המקום הזה ויעשה חפירות ארכיאולוגיות בקריית ארבע, יגיד שהיו כאן ערבים, ילך 300 מטר משם, ימצא מסגד, יגיד מצאנו כאן מסגד. אז מה יש כאן? המציאות היא תמיד הרבה יותר ססגונית והרבה יותר מורכבת. בבית ענון מצאו בחפירות את השם ישראל על חקוק באבן. זה המקום היחידי מאותה תקופה שכתוב המילה, שמצאו בארכיאולוגיה את המילה ישראל. אז כולם אומרים, הנה זה הוכחה שהיו יהודים. אני אומר שזה בדיוק הוכחה הפוכה שלא היו יהודים. כי אם מישהו כותב, אני יהודי, מה זה אומר? אני איפה בבית הכנסת לצעתי אני יהודי? מתי אתה הולך אני יהודי? איפה שאתה נמצא בין הגויים? זאת אומרת, כל האזור הזה, זה היה אזור שהיו בו... הייתה עיר חברון שמן הסתם היה שם יהודים, היו שם מקוואות, ויכול להיות שלא זה, הייתה קהילה שהיא כזאת, זה לא בא בניגוד. אנחנו יודעים שבית גוברין זה היה אזור שקרובה אלינו מאוד, עם מרחק של 20 קילומטר קו אווירי, אפילו קצת פחות. זה היה עיר פגנית ענקית, זה אותו חבל ארץ. אנחנו לא יכולים, היו כאן אתרים יהודיים בצד אתרים אדומיים, ויריד בסופו של דבר היה צורך של הציבור כאן, הם רצו שיהיה להם כאן יריד, עשו כאן יריד. היריד הזה קיבל את הצורה של ירידים, מי שרוצה בא, מי שלא רוצה לא בא. מה הממצאים מבית ראשון? הממצאים בית ראשון, מי שחפר כאן, מי שמצא את הממצאים, זה היה חפירה שנערכה בין שנת 1926 ל-1928 על ידי הכומר מדר, זה היה הכומר גרמני. והכומר הזה, בוא נאמר ככה, בשנות ה-20 הידע בארכיאולוגיה לא היה כמו הידע שלנו. כלומר, הממצאים שלו ברוקפלר הם לא מוכחים שהם מתקופת חזקיהו. הוא כותב בספר שלו שזה חזקיהו, ההוכחות שלו לא משכנעות, לא כל כך ברור מה זה היה. הוא אומר אולי זה היה מתקופת בית ראשון, ובית, תקופה בית ראשונה האזור הזה היה מיושב היטב. יותר מכך, גם אם ימצאו כאן פולחן עבודה זרה מתקופת בית ראשון, כל ספר מלאכים מספר לנו, וכל ספרי הנביאים ראשונים מספרים לנו שהיה עבודה זרה. אז היה עבודה זרה כאן, אז מה, לא סותר איזושהי תפיסה, היה כאן עבודה זרה, יכול להיות שהיה כאן גם עבודה זרה של השירה, אנחנו יודעים שיהיו כאן השירות, ויהיו לצערנו אנשים שהיו עובדי עבודה זרה, ובגלל זה עד כמה שאנחנו יודעים, חרבה ממלכת יהודה. בגלל עבודה זרה. כן. כל העניין שקונסטנטינוס משנה את הייעוד של המקום, יש איזה עדויות בכתבים? כן, אני פרסמתי את זה בדברי הכנס של לפני שנה וחצי. יצא, תבקשו מיורם לקלוט את זה. איפה יורם? אני עושה לך פרסום. תביאו ספרים, תמכרו לחבר'ה. זה מופיע בספר חיי קונסטנטינוס. חיי קונסטנטינוס תורגם לאנגלית גם כן, אז כך שאפשר לקרוא את זה הרבה יותר בקלות. אני ציטטתי את זה באנגלית שם. הוא כותב שיש לו מטרה לשנות את הייעוד של המקום. הוא בין השורות זה יותר מאשר כתוב. הוא כותב את זה בצורה, הוא מצטט את הצו המלכותי, והצו המלכותי ממנו זה ברור שהוא לא מתאים לו שיהיה כאן יריד כזה.
והירידים מה היה כאן, אנחנו יודעים מה היה כאן בירידים, אנחנו עושים אחד ועוד אחד, מגיעים לשניים הזה. לא יודעת השאלה למה עוד השניים, אורדוס עצמו בא מהאזור הזה, המשפחה שלו גרה די קרוב כאן באדוריים, ואורדוס עד כמה שאנחנו יודעים, הוא בנה את בית המקדש, ובנה חוץ מזה גם כן עוד כל מיני דברים, אורדוס בנה הכל. הוא אולי היה מלמד בה, אבל היה דמות מורכבת, הוא בנה גם בתי עבודה זרה כידוע. זה עוד שאלו? עבור האוכלוסייה האדומית שהייתה לדעתו האוכלוסייה השלטת כאן והדומיננטית בתקופת בית שני, ידוע לנו על האדומים כמה מקורות היסטוריים, גם יוספוס, גם טולמיוס וגם מקורות אחרים שמספרים שהאדומים התגיירו בימי יוחנן אוכלוס השמונאים, ומאז אנחנו רואים את היהודים, את האדומים עובדים במרד החורבן, בירושלים, ומאוד מספר יישובים. לדעת דוקטור יצחק מגן, הם לא התגיירו, הם נשארו אדומים בדתם, בהשתייכותם האתנית, ולכן הורדוס בונה כאן את אותם מתקני פולחן, מבני פולחן מרשימים וחשובים עבור האוכלוסייה האדומית. התיאוריה הזאת נשמעה מעניינת בזמנה, אבל למעשה החפירות האחרונות בתל חברון פוררו אותה לחלוטין. מסתבר שבחברון הייתה אוכלוסייה יהודית, והשרידים הבולטים מאוד מאוד, מרכזיים ביותר בתל חברון, הם שני מקוואות טהרה גדולים, ציבוריים ומרשימים שהתגלו בחפירות ב-2014 בתל חברון. מקווה נוסף שהוא מקווה טהרה שנמצא לא רחוק מכאן בעין שרה, וכל הממצאים האחרים מוכיחים שהאוכלוסייה בהר חברון ובחברון עצמה במאה הראשונה לפני הספירה ובמאה הראשונה לספירה הייתה אוכלוסייה יהודית. אין שום שריד אדומי לבנייה אדומית, לנוכחות אדומית, לכתבים אדומיים, לאלילים אדומיים, לשום דבר מהסוג הזה לא התגלה בחפירות בחברון. יצחק מגן כותב שכאן התגלה באלוני ממרא מזבח עם כתובת במילה כוס, שהוא האליל האדומי. ייתכן, למרות שמעולם זה לא הוצג, אבל גם זה לא מעיד על שום דבר, כי אנחנו יודעים שהיו פה אדומים עד ימי יוחנן אוכלוס, עד שנת 110 לפני הספירה. זאת אומרת שגם אם נמצא פה משהו כזה, ייתכן שהוא שריד לנוכחות אדומית שהייתה פה קודם, שעליה כמובן יודעים. אבל לומר שהורדוס, שהוא כבר דור שלישי לאדומים שהתגיירו, בזמן שהאדומים כבר חלק מהעם היהודי בונה מבנים אדומים, התיאוריה הזאת מלכתחילה נראתה בלתי אפשרית, או כמעט בלתי אפשרית, הוכחה למעשה כתיאוריה באמת שחסרת כל אחיזה במציאות, שהממצאים הארכיאולוגיים, בנוסף לכל המקורות הכתובים, הם מוכיחים באמת את חוסר ההתכנות המוחלטת של התיאוריה. המקום הזה, הממצאים העיקריים שבו זה מבנה הרודיאני יהודי, לא ברורה מטרת הבנייה. סביר מאוד שהיה פה עץ, אותו עץ עליו מדובר, העץ הענקי הזה, וזה גם קרוב לצומת דרכים, כך שהם בנו פה מרכז אזורי שהיה בו גם פולחן שאולי קשור לזיכרונות מימי אברהם אבינו. אין על זה מקורות כתובים. ולאחר מכן המקום הזה, כיוון שבאמת אין לו הגדרה מאוד מאוד ברורה מבחינה יהודית, הוא ספח אליו נוכחות פגנית ונוכחות נוצרית וכו'. מה בדיוק מבחינה יהודית אנחנו טרם יודעים. מגן מגדיר את המקום הזה כאתר פולחן מימי הורדוס, רק שהוא אומר שזה אתר פולחן אדומי, מה שכמובן לא קיים, כך שמה שנותר לנו לומר שזהו מרכז אזורי חשוב שקשור בצומת דרכים, שקשור במסחר, שקשור בהורדוס או בדברים שבזמנו חשבו
שהייתה פה נוכחות קדומה יותר מתקופת האבות. דברים יותר מוגדרים בסוגיה הזאת אין לנו. יכול להיות שהמילה אילת במשנה שמתארת את המקום הזה אומרת שמכאן ואילך הייתה איזושהי חשיבות כרדיוס יום סביב ירושלים, כך שהמקום הזה ציין את ההתחלה של רדיוס יום סביב ירושלים, שייתכן שיש לו משמעות בפני עצמה. כך שזה גם ייתכן שזהו אולי אחת הסיבות לבניית האתר הזה. נועם, מה היחס המוסלמי למקום הזה? הדבר המעניין הוא שאין יחס מוסלמי למקום, וזה די מקביל ודי יוצא דופן. בדרך כלל אתרים בעלי קדושה, אתרים הקודשים יהודיים ונוצרים, הפכו יותר מאוחר לאתרים מוסלמיים, אבל כאן זה לא קרה. אחרי שהכנסייה נהרסה בכיבוש הפרסי ואחרי הכיבוש המוסלמי, אין התייחסות למקום, והעובדה שבאמת גם עכשיו אין פה שום שרידי הכנסייה נותרו על כנה ואין פה פולחן מוסלמי, וזה לטוב ולמוטב. זאת אומרת, העובדה שאנחנו יכולים לבקר פה היום היא גם בתוצאה של המצב הזה. מאידך, אתר מולכות מוסלמי היה נותר יותר שלם אולי, והיינו יכולים לדעת יותר איך הוא נראה בימי קדם, אבל כיוון שהוא כבר לא אתר מוסלמי ורוב העבדים שבו נעלמו לשימוש משני בבנייה מסביב, כך שהתעלומה סביב המקום הזה יותר גדולה. אבל בכל מקום זה באמת עובדה ואולי ראויה לציון. אפשר ממש שהתפתחה תחרות במרכאות בין האתר הזה לבין מערת המכפלה, ובתחרות הזאת כמובן מערת המכפלה ניצחה בגדול, ולכן בתקופה המוסלמית והמסגד ואחר כך צלבנים ואחר כך ממלוכית ועד מוקד עד היום למעשה נמצאת במערת המכפלה ולא נמצאת כאן. כך שיש פה משחק כביכול בין שני אתרים, שני אתרים שניהם היו מוצבים בתקופת בית שני. האתר הזה כפי שאנחנו רואים במצב שונה לחלוטין, באתר מערת המכפלה כמובן בשלמותו ובשיא פעילותו. של כוח, אנחנו עולים חזרה לאוטובוס. שוב מזכיר למי ששאל, את החוברת שהצגתי קודם, אפשר לקחת דרך המדרשה. מי שרוצה, טלפון מופיע באתר של המדרשה.